ומלמד אותנו שמה שצריך שכל מסעה שלה, שכל מסעי ישראל היו על מי? על פי השם. אם המסעות של האדם, כולם, זה כולל כל המסעות. כל החיים שלנו הם מסע אחד גדול. יש מסעות כאלה ויש מסעות אחרים. יש מסע של מסע ומתן ויש מסע של תורה. ויש מסע של בן אדם לחברו ויש מסע של בן אדם למקום. ויש מסע שבין איש לאשתו. יש מלא מסעות. כל החיים שלנו הם מסע אחד גדול. צריך שכל החיים של היהודי יתנהלו על פי השם. כל החיים. ואחד הבעיות של האדם שלפעמים הוא שם את הטפל לפני העיקר והוא שוכח את העיקר. צריך לדעת שיש עיקר ויש טפל. נכון שממון, כסף, איך שלא תקרא לזה, הגמרא אומרת ואת היקום אשר ברגליהם. מה זה יקום אשר ברגליהם? זה הממון של אדם שמקים אותו על רגליו. נכון. ונכון שאם אין כן אכן תורה, גם זה נכון. שצריך את את הכסף, ודאי. אבל לא שייך לשים אותו בקו ראשון. צריך לדעת מה העיקר ומה תפל. התפל משמש את העיקר, ולא העיקר משמש את התפל. זאת אומרת, אני צריך לדעת שצריך כסף, אבל הכסף אמור לשמש את חיי התורה שלי. כל הדברים שאני עושה, התפלים, אם זה אכילה, אם זה שתייה, אם זה כל דבר כזה או אחר שאני עושה, אפילו ללכת לבריכה או לים, זה בגדר של בכל דרך אחד דעיו, הוא יושר אחותיך. כך כותב מרן בשולחן ערוך. גם את הדברים האלה תעשה לשם שמיים, כדי שיהיה לי כוח ללמוד תורה, ואז נמצא כל מעשה בשם שמיים, יקבל שכר גם על האכילה וגם על השינה, ואפילו על השחייה בבריכה יקבל שכר, כי כל זה נעשה טעם חין דאורייתא. זה משהו שתומך לך בלימוד התורה, שאתה נותן לך כוח. למה אני עושה את זה? בשביל שיהיה לי כוח לעבוד את השם. נמצא כל זה יחידה אחת, אין הפרדות, כל זה אחד. אז גם הכסף, גם הכסף הוא הופך לקודש. גם הכסף הוא הופך לקודש. לפעמים אנחנו לא שמים לב ומאבדים את זה. ראיתי סיפור, הרב זילברשטיין, שנשמע אותו מביא. הוא מספר על רבי שמואל מסלנט. אומר, היה יהודי אחד בירושלים. שהיהודי הזה היה יהודי צדיק. וממש ניהל את הבית שלו בצורה נפלאה. איזה עירת שמיים, איזה עבודת השם, איזה מידות, איזה דרך אחרת. גידל את הבנים שלו, 7 ילדים, בנו בתים פילי פלאות. כולם יראי שמיים יראים ושלמים. והיה לו חנות מקולת. בחנות הזאת הוא היה מוכר, מבוקר עד לילה. היה לומד כמובן את השעות שלו, אבל זו הייתה העבודה שלו. יצא אדם לעבוד לפעולו, לא עבודת הארץ. וככה במשך שנים, והנה רבותיי בר מעניין יום אחד מתה עליו ושל נעוריו. חז"ל אומרים, בימות אלי מלך איש נעמי, מכאן שאין אישה מתה אלא לבעלה ואין בעל מתה אלא לאשתו. אז הצער שלו היה גדול ועצום. הוא נשבר. הוא לא יכל ממש לפתוח את החנות, הוא לא ידע כבר את נפשו. הוא הלך ופתח את החנות בהתחלה חצי יום, אחרי זה רבע יום, אחרי זה שעה, ואחרי זה סגר אותה, הגיף את התריסים ולא עשה כלום. היה יושב כל היום בבית הכנסת, לומד חוק לישראל, לומד עוד דברים, קורא תהילים, יושב שומע את השיעור, מגיד השיעור, אומר מבין, מבין, מה לא מבין, לא מבין, בסוף היום סבל מנחה ערבית, הולך הביתה, אוכל איזה לחם עם שמן, זית וקצת, אני יודע מה איזה ביצה, ויאללה, הולך לישון. ככה כל יום. אבל, הוא אומר לעצמו, ריבונו של עולם, תראה מה זה. השקעתי בבנים שלי את כל הכסף, את כל החיים שלי השקעתי בהם. עזרתי להם לקנות דירות, חיתנתי אותם, הכל. איפה הכיבוד הבאים שלהם? אף אחד לא בא לבקר אותי. אני יושב פה כמו כלב בבית, אף אחד לא מעניין אותו. מה עושים? איזה מין דבר זה? מה הוא עשה? הלך בצערו, הלך לפני רבי שמואל מסלנט, עליו שלו, שמואל סלנט, בא, סיפר לו את הסיפור. אומר לו, הרב כך וכך היה, וכך הלך. ואיזה דבר זה? אבל אני לא, לא, ילדים לא שואלו, לא, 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 מה זה, מה זה, מה זה, איפה? אמר לו, הרב, תקשיב טוב. תעשה מה שאני אומר לך. ויהיה בסדר. אמר לו הרב, תשמעו איזה עצה, הרב והרב מחייך. תלך לפחח, תקנה, תבקש ממנו שיכין לך קופה, תיבה של אוצר, עם מנעול, תמלא את זה אבנים וחול, שים את זה בבית על השולחן, ותנעל את זה. ותשים, תגיד לי אחר כך מה קורה. הוא שם את זה בבית, תיבה,
מלאה חול ואבנים. הבן שלו פתאום יום אחד מגיע לבקר. האבא בכוונה כשהוא נכנס לחדר, כי זה לא עורך השעתות מיותרים. הילד מסתכל, אומר, בוא נה, יש פה ואחד ירושה. לא ידענו. הלך סיפר לכל האחים שלו, חבר'ה, יש לאבא תיבה של קורח. אפשר לחלק את זה בינינו וכל אחד יהיה עשיר מפה עד אחר כך. מאותו יום הנכדים והחתנים והקלות לא מפסיקים לבוא. הבית נהיה נוצץ, אוכל במטבח, ריח של תבשילים, גן עדן. 10 שנים הם באים, הולכים כמו קומה עריות. טק, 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 טק. יום אחד הבן אדם הזה מת, הלך לעולמו. חכים. גמרו את השבעה, מהבית כברות איפה רצים, כולם הביתה. תחת האחל, 20 שקל, 30, 50, 100, 200, זכה. באים לפתוח, אין מפתח, איפה המפתח? מחפשים, רואים תחת הכרית פתק, שאבא שלי משאיר כבר הפתק הזה, בפני 10 שנים כבר נהיה חלודה. כתוב עליו במפתח, אצל רבי שמואל סלן. הלכו אצל הרב, אמרו לו, רב מפתח אצלך, אמר כן? הביא להם מפתח חלודה. אלה באים הביתה. מי פותח? פותח. חול ואבנים, השם ירחם. ככה עבד עלינו אבא הזה. עצבנים כולם נהיו אדומים. כועסים על אבא שלהם, עבד עליהם. באים לרב. אומרים לו, הרב, מה זה? ככה הוא עבד עלינו? הרב צוחק. הוא אומר להם, אל תכעסו על אבא שלכם, זה היה עצה שלי. תעד שעצת לו ככה? אמר להם, כן. אומר לו, למה? אמר להם, תראו, אתם שיקחתם את עצמכם. הוא לא שיקר אתכם. הוא אמר לכם משהו? הוא שם טבעה עם חול ואבנים. רק אתם שכחתם מה זה מצוות כיבוד אב ואם. תגידו לטבעה הזאת תודה שבזכותה קיימתם 10 שנים כיבוד אב ואם. אתם מבינים? את אבא הם שכחו, אבל כשפתאום הם ראו טבעה, אז טבעת הקסמים זה נהיה. פתאום נהיה קוסמות וכולם מגיעים, והקלות שוטפות, ויש אוכל. ויש תנועה, מה קרה? יש פצ'ה מצ'ה. הכסף יענה את הכל.